ברוך השם אנחנו לאחרונה עסקינן קצת בייחוד וחיבור ההלכה, חיבור המשנה, חיבור התורה שבעל פה והתורה שבכתב, שתהיינה מתקבלות על לב השומעים ותהיה התורה החביבה עלינו, ונשמח בשמחתה בקדושתה, מילה מקודשת, זה נקרא מילת חיבור. אנחנו חייבים להעמיק בתורה, ללמוד בעיון, בכדי שעם בני ישראל וכל העולם כולו יתחברו אל הלהבה הזאת שמציתה בתוכנו, להבה שמרימה אותנו מעלה מעלה אל חיבור בין הרוח לחומר בצורה נפלאה. כתוב כאן במסכת ביצה, פרק ג' משנה ד', יסוד. מה היסוד? בכור שנפל לבור. על מה מדברים? על בכור. או, שלום לילדים החביבים. מעניינים הרב נני. איזה זכויות. עכשיו אני אומר, ידעתי למה נשאר קצת פה עוד. אבל למה אתה מאחור? אז אומרת המשנה, שבו. אז אומרת המשנה, למה ככה רחוק? יש בשר, יש... בוא. עכשיו אנשי פה, לא. בבקשה. תנו להם אוכל. תנו להם בשר. בקיצור, המשנה מדברת ממה? ממסכת בכורות. מה זה מסכת בכורות? שבעצם הבכור יש לו, הבכור יש לו קדושה מסוימת, ואסור, אם הוא נפל לבור, ששאלה מה עושים איתו. הוא מקודש, בכור זה דבר קדוש, זה שייך לקדוש ברוך הוא. אז איך מתייחסים אליו? הוא נפל לבור. אז תשימו לב מה המשנה אומרת. בכור שנפל לבור, רבי יהודה אומר, ירד מומחה ויראה. אם יש בו מום, מעלים אותו ושוחטים אותו. למה? כי בכור שיש בו מום, יש לו עוד בחינה אחרת משבכור שאין בו מום, וישחוט. ואם לא, לא שוחטים אותו. מה עושים? רבי שמעון אומר, כל שאין מומו ניכר מבעוד יום, אין זה מן המוחר. אם כן, אומרת לנו המשנה, נותנת לנו הנחיה. יש מושג שאנחנו רואים גם פה, גם מסכת בכורות, שיש מושג של מומחה. מה נכנס פה מומחה? מדברים פה מבכור ששייך לכהן. מה אתה מכניס לבור מילת המילה מומחה? מה קשור פה מומחה? והמילה מומחה, צריך להסביר אותה, להבין אותה. מה זה מומחה? פותחים את השולחן ערוך, סימן שין סמך זין, בעזרת השם שנמצא את זה. ופה בסימן הזה כתוב דבר מעניין. כתוב איך בודקים את העניין של תחומים, איך בודקים את העניין של עירוב תחומים. צריך להבין שכשמדברים על עירוב תחומים, מי שיוצא מחוץ לתחום, זה דבר לא כל כך נוח, כן? הבן אדם יוצא מרשות היחיד, מרשות שבת, תחום שבת, יוצא החוצה. וכאן אנחנו רואים שוב שההלכה אומרת שבכדי שיבדקו את העירובים, חייבים למומחה. למה צריך מומחה? בן אדם יבדוק, ימדוק. אז אומרת כאן ההלכה, לא. המדידה שנעשית, כמו שהיום דרך אגב יש מקצוע כזה, מודדים. הם מודדים את הכבישים, עושים מפות טופוגרפיות. יש מקצוע שנקרא מודד. כבר בזמן ההלכה ובזמן המשנה היה מושג של מדידה. מה זה נקרא מושג של מדידה? למה לא אומרים, הולכים לבית הדין,
שואלים, שואלים את אב בית הדין מה לעשות, והוא יענה מה לעשות. אומרים לא. במקרה של מדידה של עירוב תחומים, אתה צריך לפנות למי? למומחה. למה אני צריך לפנות למומחה? אני לא יודע לבד לבדוק עירוב תחומים, אני אקח את החבל, כמו שכתוב, ואני אמדוד. אומרים לא. אם אתה לא הולך למומחה, הנה זה כתוב כאן, רוצה את זה? אם אתה לא הולך למומחה, אז המדידה שאתה מדדת היא לא מדידה מספיק טובה. אז נשאלת כאן שאלה, וכי הרבנים שהם אבי בתי הדין, הם לא מספיקים בשביל לעשות מדידה תחומית? נכון שאלה? תביא את הדיינים, שהדיינים ילכו עם החבל, והם יבדקו את התחום, שהתחום של שבת. אומרים לא. אם הדיין עוסק במדידת התחומים, אז הוא כבר לא נקרא דיין, הוא נקרא כבר מומחה. אבל אם אתה רוצה לדעת באמת איך בודקים 2,000 אמה, תלך למומחה, והמומחה הוא יגיד לך איך מודדים וכיצד, ויש מפות טופוגרפיות, כמו שאמרתי מקודם, ויש תורה שלמה של איך מודדים. אז תגיד, מה, הרבנים לא יודעים? הלא, הם גם לומדים הלכות. לוקחים את החבל, שמים אותו קרוב ללב, מודדים 50 אמה, מגיעים למקום מסוים, מודדים עוד פעם 50 אמה, אז שואלת ההלכה, ומה עושים עם אב? אז הוא עולה למעלה, הוא לוקח את החבל, והוא מודד למעלה, והוא מודד למטה, וככה מטפסים את ההר, ורואים מה זה תחום שבת, מה? הסתבכנו, ילד בגן יודע לעשות את זה. רוצה התורה ללמדנו כלל. וכאן אתה נכנס לתמונה הרפאית. הכלל שרוצה התורה ללמדנו, רוצה התורה ללמד אותנו כלל. מה הכלל שרוצה התורה ללמד אותנו? התורה רוצה להגיד לנו ככה: אם ברצונך לדעת את דרך האמת, אתה חייב לערב דעתך עם מה? עם חוכמת התבעין והתכונה. אם אתה לא מערב, בתור דיין, מדברים על הדיין עכשיו, אומרים, אם אתה לא מערב את תורת התבעין עם חוכמת התורה, אז פספסת בשלמות. טבע. התורה זה טבע. ולכן, כן, נאמר בפסוק, ויאמר אלוקים זה הטבע, יהי אור ויהי אור. זאת אומרת שאנחנו חייבים לבסס את כל מה שאנחנו אומרים על חיבור בין תורת התבעין והתכונות ובין תורת התורה כמו שקיבלנו אותה ממשה רבנו במעמד הר סיני. ואם אנחנו לא מחברים את שתי התורות כאחת, אז את התורה שבעל פה, שזה המשנה, אנחנו בעצם מבטלים. מבטלים את כוח המשנה. למה? כי כוח המשנה זה כוח שש קצוות. שש קצוות זה מעלה, מטה, אחור, קדימה, ימין ושמאל. זה גם מותר, אסור, טהור, טמא, כשר, פסול. וזה בעצם תוחם לנו את מה? את הספירה בה אנחנו חיים. אבל אם אנחנו, חס וחלילה וחס ושלום, מבטלים את חשיבותה של תורת המה, תורת התבעין והתכנים, אז חס וחלילה וחס ושלום, אנחנו פוגמים בשלמות לימוד התורה. כשראיתי את הדברים כתובים באופן הזה, שמח ליבי מאוד. למה? משום שכשאנחנו לומדים על מעשה המשכן,
כתוב ככה. כתוב בפרשת תצווה, ואתה תדבר אל כל חכמי לב אשר מלטיב רוח חוכמה ועשו את בגדי אהרון לקודשו לכהנו לי. למה התורה לא אומרת ואתה תעשה בעצמך את זה? הלא משה רבנו הוא מספיק גדול בשביל לעשות את זה. מקום אחר כתוב פרשת ויקל, כתוב ואבני שוהם ואבני מילואים לאפות ולחושן וכל חכם לב בכם בכם יבואו ויעשו את כל אשר ציווה השם. למה לא בית הדין? אחר כך יותר מאוחר כתוב כל אישה חכמת לב בידיה תבואו ויביאו מתווה את התחלת ואת הרגמן ואת תולעת השני ואת השש וכל אנשים אשר נשא ליבן אותנה בחוכמה תבואו את העזים. מה זה כל המילים האלה? אחר כך עוד כתוב כל איש ואישה אשר נדב ליבם אותם להביא לכל המלאכה אשר ציווה השם לעשות ביד משה הביאו בני ישראל נדבה להשם יתברך. כתוב על בצלל בן אורי בן חור שהשם מילא את ליבו חוכמה. למה? כשמשה רבנו מדבר על הניסים אז הוא לא מונה את בצלל בן אורי בן חור, הלא מילא השם מילא את ליבו חוכמה. אז למה הוא יכול להיות נשיא בישראל? מה יש פה? מה קורה פה? בעצם כשאנחנו מתבננים בעיון בכל מה שציטטתי לכם כרגע, אנחנו צריכים לבוא, אנחנו חייבים לבוא אל תורה של רבי שמעון בר יוחאי בסריף רדצניות הבזור הקדוש. כתוב איתה יודי לאה איתה יותה תאה איתה היי לאה איתה וו היי תאה איתה וו אילאה, איתה וו תתה, איתה אילאה, איתה איתתה. זאת אומרת שכל מה שיש למעלה, יש למטה. מה? מה למעלה, מה למטה? מה עושים פה? בעצם עולם העשייה מחובר לעולם היצירה. עולם העשייה זה העולם הנמוך ביותר שהקדוש ברוך הוא ברא, וממנו התגלגלות והחזר אורות לעולמות היותר גבוהים. בעצם עולם העשייה זה עולם המה? עולם המומחים וחכמי הלב אשר נדבם ליבם, אשר הקדוש ברוך הוא הכניס בם חוכמה מיוחדת לעשות את המשכן. ומי שלמד בספר שלנו תאובת אדם, שבספר הזה אני מביא ציטוטים רבים מספר יצירה ועד המלבים הקדוש, שבעצם כל הבריאה, כל החומר, כל מה שאנחנו רואים שאנחנו יכולים לאחוז בכלי מדידה, כל זה ראי לעולמות עליונים נפלאים, עולמות שהקדוש ברוך הוא רוצה דרכם לבוא אל מה? אל ידיעת החומר. אם כן, רק כאשר אנחנו זוכים ללמוד את התורה באופן שאנחנו רוצים לחבר בין חוכמת המדע, בין חוכמת הטבעים, בין חוכמת התכנים, אל מה? אל החוכמה האלוקית. כפי שהיה הרמב״ם הקדוש, כפי שהיה ברבנל הקדוש, כפי שהיה רבנו בחיי, כפי שהיה רשי, כפי שהיו חכמי הגמרא, חכמי המשנה, כל האנשים האלה היו מומחים בחומר. ורק בזכות זה שהם ידעו לקשר את עולם הרוח אל עולם החומר, היה להם מושג שנקרא קרבת אלוקים לאיתו. כל עוד בן אדם לא מצליח לעשות את הקשר הזה בין הרוח לחומר, הוא לא יכול להרגיש את הקרבת אלוהים. למה? כי קרבה זה מלשון קורבן, זה מלשון התקרבות לבורא עולם. ואלוהים זה לשון הטבע. שאתה מקרב את הטבע לאיתו. הבן אדם נהיה לו סוג של הטבה פנימית, שהטבה הפנימית הזאת היא גורמת לו לשמחת חיים, היא זו שגורמת לו לחייך, היא זו שגורמת לו לקום בבוקר ולהיות מסוגל למה? להטיב את היום, להטיב את המעשה, רק כאשר הבן אדם מתחבר. אבל כאשר הבן אדם לא מחובר
ומצד אחד מלמדים אותו דברים ללא אלוקים, ללא השם, ומצד שני מלמדים אנשים את הקדוש ברוך הוא ללא חוכמת הדברים, אז אנשים יש פירוד בליבם, אין להם שמחה. למה אין להם שמחה? מה הבעיה? תהיה מהנדס אווירונוטיקה, מה אכפת לך? אתה מהנדס גדול. משהו חסר, איזה טאץ', אתה מבין מה זה טאץ'? נגיעה. פעם לימדתי בטכניון, הייתי מעביר הרצאות מומחה, זה נקרא. ושאלתי את הדיקן למחלקת אווירונוטיקה, אמרתי לו, בגוגל יש מערכת שאתה יכול לתכנן מטוס, מכונית, ואתה שולח את הקובץ לסין, בסין מייצרים לך את זה לפי דרישה, אתה יכול לנסוע או לטוס. אמרתי לו, אתה מוכן לטוס במטוס של גוגל? אז הוא אמר לי, לא. אמרתי לו, למה? אנחנו תכננו את גוגל, תכנתנו אותו, הכנסנו פרמטרים, כוחות פי שלוש, כל מיני דברים, כוחות, מה? הכל מתוכנת לפי בן אדם. למה אתה לא מוכן לטוס במטוס של גוגל? אתם יודעים מה הוא ענה לי? הוא אמר לי, חסרה שם יד אדם. יד השם. אמרתי לו, מה זה יד אדם? מה אכפת לך? מה אתה רוצה? מה אתה מחפש? אומר, אני צריך שבן אדם שמפחד מהמוות יהיה שם בזמן התכנות. אמרתי לו, מה אתה צריך? אמיתי מה שאני מספר לכם, סיפור אמיתי. אמרתי לו, למה? אתם כולם פה רובוטים, כל אחד עם המחשב שלו והנוסחאות והסיפורים. איפה יד אדם? למה אתה צריך את היד אדם? אומר, כי בן אדם מפחד על המוות של עצמו, הוא גם מפחד על המוות של חברו. אומר, מחשב לא מעניין אותו, תתרסק. מה אכפת לו? תתרסק. אמרת לו, אם כן, התכנון שתכנתנו, חסר בו אלמנט. אמרת לו, מה האלמנט שחסר? אז כמובן שהוא בלה את הרוק. הוא לא ידע מה להגיד. כי אתה חייב לבוא אל מה? אל האלוקות שבאדם. אתה חייב לבוא על זה. כשאנשים עוסקים בתכנון ובתכנות, הם מבינים. בן אדם לדוגמה מדפיס משהו. אתם יודעים, יש מכונות, אולם באורך 50 מטר. מכונה אחת. אופסט קוראים לזה. גרגי חול. באחד המקומות שיש שם גלגלי שיניים, תוקע את כל המכונה הענקית הזאת. ואנשים מחפשים, ומה, ואחר כך יש מנואלות כאלה, שאתה יכול לבד, להדפיס, ידני, ומשתגעים. מה חסר להם? סייעתא דשמיא. אז אתה אומר לו, מה אכפת לך סייעתא דשמיא? מה זה סייעתא דשמיא בכלל? תעשה את העבודה שלך, תעזור אותי בשקט. הבטחת לי הדפסה עד שעה 5 בערב, תביא את ההדפסה. אדוני, מה אני אעשה? נתקעה לנו המכונה. מה זה, זה מכונה או שזה בן אדם? אם זה מכונה, זה לא אמור להתקע. אם זה בן אדם, אני מבין. בן אדם חולה, בן אדם לא מרגיש טוב. אבל מכונה שתתקע, פתאום מגיע איזה מישהו עם אנרגיה חיובית, זה פה. מוציא איזה בורג, מכניס אחר, וכל המכונה הענקית הזאת, שעולה לדעתי מיליונים, פתאום כולה עובדת. מה קרה פה? מה גרם פתאום למכונה לעבוד? מכונה מברזל. מה יש בה? יש בה נשמה? יש אנשים שמתנהגים לא יפה למכונה. וכאן, כשאתה שואל את השאלה, מה למכונה יש נשמה? כולם שותקים. מה הם מגלים? שאפילו ברזל שחרט אותו אדם, או יצק אותו, או אני לא יודע מה עשה איתו, והרכיב ממנו מכונה, בתוך הברזל הזה יש סייעתא דשמיא. כמה פעמים קורה לבן אדם שעובד עם דיסק ובא לחתוך קרמיקה ועוד בורח לו הדיסק, מה קרה? פעם אחרת שהוא בא לחתוך, נחתך ישר, מה? אותה יד, אותו דיסק, אותה קרמיקה, אז מה? מה נשתנה יום יומיים, מה קרה פה? ואז האנשים מגלים שיש בבן אדם חלק שאי אפשר להתעלם ממנו. קוראים לו חלק המומחה. מה זה החלק המומחה? חלק המומחה זה הידיעה הברורה בחוכמת הדברים וחוכמת התכנים.
שבן אדם יבין בגוף האדם, שבן אדם יבין בנפש האדם, שבן אדם יבין, אחד יושב באונקולוגית, ההוא יש לו לוקמיה והוא יש לו לוקמיה. זה מקבל טיפול וזה מקבל טיפול. אחד קם מהמחלה ואחד מסכן לידו נפטר. אז מה קרה? מה השתנה? מה מבהיל את כולם? מה שמבהיל את כולם זה שגם בחלק המכונה, גם בחלק הרובוט, משתתף החלק האלוקי. אמנם החלק האלוקי ברמה נמוכה כמו בגולם, שבגולם נפש הוא מקבל. הוא לא יכול לדבר כי אין לו רוח ממללה, אבל נפש הוא מקבל. זאת אומרת שהוא קם, הוא זז, הוא נע, הוא עושה פעולות, יש לו, הוא רובוט. ומה מבהיל את האנשים כשהם פוגשים רובוט? מה מבהיל אותם? מה מכניס אותם לפאניקה? החלק החסר, שזה החלק האלוק הממעל. הם רואים שחסר כאן איזשהו חלק. ואני אומר, בענווה רבה, שלא חסר, תודה רבה, לא חסר שום דבר. למה לא חסר שום דבר? כי אם הרכב שלך, או האייפון שלך, או המכונה שלך עובדים, זה בזכות החלק האלוקי שיש בנפש. איפה החלק האלוקי שבנפש? כל דבר שאדם עושה, יש לנו כאן את הרב ג'קוב, הוא בא, תופס מנואלה ככה בידיים, ומניף דברים ממנוף. אז אתה שואל אותו, תגיד, יעקב, כמה טון עשית היום עבודה עם השרירים? הוא אומר לך, עשיתי כלום, החזקתי את המנואלה הזאת, הכל ידראו לי, לא עשיתי שום דבר. אני אומר לו, אתה טועה. הנפש שלך שהרימה עוד 4 טון ועוד 7 טון ועוד 2 טון, הנפש שלך החזיקה את זה באוויר. למה? זה מכונה. מה אתה מפחד? שזה ייפול? למה? תמיד מפחדים שזה ייפול. אני עבדתי עם מנופאים מומחים. הוא כל הזמן במתח. שואל אותו, מה המתח? המנוף שלך יכול להניף 5 טון? כן. אז מה? תניף 5 טון. רגע, רגע, רגע. הזווית, המיקום, הסיבוב, המהירות הנפה, המהירות סיבוב. אז מה אתה מגלה? אתה מגלה פתאום שאפילו הנפה במכשיר לכאורה בנוי להנפות, פתאום זה מאמץ נפשי. ולכן אנשים, כל האנשים בעולם, חווים מאמצים נפשיים כל הזמן. וכיוון שהתפרדו החוכמות לצערנו הרב, ואנשי התכונה והמומחים כבר לא נשמעים, קולם אינו נשמע, אצל מי? אצל הדיינים, כדי שיקבלו החלטות נבונות. והדיינים, קולם אינו נשמע אצל המומחים. נמצאנו חיים בדור שיש פילוג בין חוכמת התוואים והתכונה לבין החוכמה האלוקית. תדעו לכם שבדורנו, אני מקווה ברור העולם שזכיון אותנו בזכות הנפלאה הזאת, חייבים, אין לנו כבר ברירה, כיוון שאנחנו חיים בבתים שהם עוד מעט בתים חכמים אצל כולם, זה לא יעזור לאף אחד כלום. ועוד מעט כל אחד צריך להחזיק אייפון, בין אם הוא ירצה, בין אם לא ירצה. כי פשוט המפעלים שמייצרים את הטלפון עם הכפתורים האלה, ייקחדו. כמו שנוקיה, אני לא יודע אם שמתם לב, אבל נוקיה יצא מהשוק של הטלפונים. פעם הטלפון היה, נוקיה, לא היה שום חברה שמתחרה. עכשיו, פתאום נכנס לסמארטפון, נוקיה לא נכנסו בזמן לשוק, סמסונג, מה זה, דור שמיני, דור תשיעי, עוקפים את כולם. ואנשים מה? זקוקים לטלפון הזה. למה? כי איתו אתה מרים את התריסים בבית, ואתה מפעיל את הדוד, ואתה מפעיל את המכונת ייבוש ואת המכונת תריסה, ואת המזגן, ואת המחשב.
אתה שולח את המיילים, הזעקה, כל הדברים שאתה עושה, הכל עם מכונה. שלום, שלום, איזה יופי, איזה יופי. בואו תגידו שלום פחות. או, נעשה לשני הרב רייפמן. נשים עליי שתי ידיים. אני אלך ישרות לך. שלום רבן הקדוש. רב רייפמן, שליטה. כל אחד עם הפטנט שלו. אחד זה חיבוק, אחד זה נישוק, אחד זה ביד. אתם רואים? צריך כל אחד ומיוחד, כולנו עם אחד, השם אחד או שמו אחד. בקיצור, אז אנחנו רואים שהפירוד שנעשה בין שתי החוכמות, הפירוד הזה עולה לנו ביוקר. למה? משום... נפש האדם משפיעה על החומר? בוודאי. אתה רואה שאנחנו, בני האדם, התקדמנו מאוד נפשית, והחומר התקדם איתנו ביחד. מי המציא את כל הרובוטיקה ואת כל המכשירים ואת כל זה? בן אדם. למה? לשרת אותו. יום אחד הוא שכח שזה בא לשרת אותו. הוא מתחיל לשרת את הרובוטים. למה זה קרה? כי האדם שכח שהוא נפש, מה? רוחנית. אם האדם היה זוכר שהוא נפש רוחנית בתוך החומר, לעולם החומר לא היה מטפס על הבן אדם. אבל כיוון שנפרדו החוכמות, וזה הכאב, נפרדו החוכמות, במקום שרבנים שיושבים בבתי דין וצריכים לפסוק הלכות כמו הלכות שבת, יקראו למישהו כמו הרב פרידמן, יגידו לה, הרב פרידמן, תסביר לנו איך עובדת מערכת פיקוד שבת מרחוק. והוא יפתח להם את הדברים האלה, אבל יפתח להם את זה לעומקי עומקים, כדי שהם יוכלו לפסוק. אבל אם אין מי שיפתח, לא שומעים לחכמי לב, תקשיבו מה כתוב בתורה. וכל חכם לב בכם יבוא ויעשו את כל אשר ציווה השם. החכם לב שממציא מכונה, זה בציווי הבורא בא לו החוכמה הזאת. בקרוב בעזרת השם אנחנו נוציא ספר בני יעקב ויוסף, חלק 2, נקרא המאמינים, האומנים המאמינים. אתם יודעים כמה בזוהר הקדוש כתוב? איך בן אדם יש לו גילוי אלוקי של מה? לעשות מכונה יותר טובה, לשפר את העבודה, לשפר את הענפה. אתם לא מאמינים, הטכנולוגיה, תלכו לתערוכות טכנולוגיות כל שנה, כל כמה חודשים, טכנולוגיות חדשות, פטנטים חדשים, יישומים חדשים, זה נפלא. תשאלו את האנשים האלה שיש להם את הרעיונות החדשים, תגיד, מאיפה בא לך הרעיון? מה יגיד לך? לא יודע. לילה אחד, בום, לא יכלתי לישון, תקף אותי רעיון, ולא הפסקתי לחשוב עליו. בואו. לא הפסקתי לחשוב עליו, תחנתי אותו כל הלילה, ואני אומר לך, זה רעיון עובד. אז אתה שואל אותו, תגיד לי, איפה שורש ומקור הרעיון? מה עשית בשביל להמציא? וכולם עומדים במבוכה בשאלה הזאת. הם לא יודעים. לפעמים אדם הולך ברחוב, הוא אומר, נופל רעיון. מה זה נופל? מה זה מטאור? זה כוכב שביט? מה זה נופל לך בתוך הראש? מתנוצץ. מה זה המינים האלה? אחד יושן, פתאום חולם חלום, אבל מה זה מדויק? כמו בן אדם, לדוגמה, שממציא שיר. כל אלה שהלחינו שירים אי פעם בחיים שלהם, יכולים להגיד לך, בא לי השיר. לא עשו שום מאמץ, לא ישבו לכתוב, שום כלום. רק בא לו השיר, ניגן אותו, וזה השלאגר. אלה שניסו להמציא שירים בכוח, שירים האלה... לא יושבים על לב האדם. למה? כתוב, דברים היוצאים מן הלב, נכנסים אל הלב. אנשים לא אוהבים את זה. למה? חסר בזה לב.
לכן כתוב פה, כל חכם לב בכם, וכתוב בן אורי בן חור, בצלל בן אורי בן חור, אשר מלטיב רוח חוכמה. אני מכניס בבן אדם את הרוח חוכמה, מה לעשות? לעשות את כלי המשכן. לא כתוב שהוא היה בבית הדין, לא כתוב שהיה מורה הוראה, כתוב שהוא פשוט ישב, אתם יודעים מה הוא עושה? הוא יצר שבלונות, יצק לתוכם את אדני המשכן, יצק לתוכם את כל החלקים, הוא עשה שטנצים. הוא היה שטנצמאחר. כן, שטנצמאחר. אבל מה היה? מלטיב רוח חוכמה. היה לו את החוכמה, איך לפתוח את השטנץ, איך להוציא את היחידות כמו שצריך, איך לספור אותם, איך לשקול אותם, איך למדוד אותם. זה מה? מאיפה זה בא לו? לפניו לא היה כזה? לא. לפניו איך היו עושים פסלים? היו חורטים, פטיש ואזמל, בסלע, באבן, בעץ. הוא לא. הוא היה לוקח את החומר הגולמי, מתיך אותו, ויוצק אותו לתוך תבניות, פותח תבניות, ועושה את מעשה המשכן. מי נתן לו את זה? הוא היה בן 13 דרך אגב. הוא היה ילד. איפה כל חכמי ישראל? 70 חכמי ישראל שכתוב ונחה להם רוח וכו'. איפה? ולפני כן יש לנו פרשה, פנחס, שפנחס גם כן בא אל משה רבנו, שואל אותו הלכה, וכתוב נשתכחה הלכה ממשה רבנו. מה זה אומר? כל זה בא ללמד אותנו שהתורה הקדושה מביאה את עם ישראל ואת העולם כולו למצבים טכניים, שאת הטכניקה ואת התשובה למצב הטכני צריך לתת מי? המומחה, ולא הרב. ואם הרב לא מבין בעניין הלכתי, אז הוא לא יכול לפסוק הלכה בעניין הזה. בהלכות יום כיפור שישנו את הרופא, אם מותר לצום, אסור לצום. יפה, והרופא הוא גם מומחה. וכתוב בהלכות יום כיפור, כמו שאומר הרב טאובר, שמי דעת הרופא ודעת הרב, דעת מי קובעת? דעת הרופא. דעת הרופא. למה? כי הוא מומחה. הרב הוא לא מומחה. מה זאת אומרת? מה, הרב לא מבין ברפואה? אם הרב יתעסק ברפואה כמו הרמב"ם, אז ישאלו את הרב שהוא גם הרופא. אבל אם הרב לא מתעסק בזה, אז מה? יש היום, אתם יודעים, כמה סוגי כדורים שאנשים לוקחים, וכמה בעיות יש לאנשים אחרי שהם לקחו כדורים. אם הם צמו, יכולה לצוץ בעיה 4 ימים אחרי, שבוע אחרי, כדורים פסיכיאטריים, לפעמים אחרי חודשים. יש נזק מזה שאנשים צמו ולא לקחו את הכדורים. חייבים לשאול בן אדם רוקח, שהוא מבין בכדורים האלה מה לעשות. אחרי אתה יכול להגיד לבן אדם, אני היה לי מקרה שלא נדע מצרות, שיהיה השיעור הזה לרפואת דן בין יהודי. היה לנו מקרה שבחור לקח כדורים, תעזור לו לעבור את חיי ה-16, 17, 18, 19 וזה. בגיל 22 התחתן, או 23, לא יודע מה. ופתאום יום אחד הרב שלו אמר לו, ככה פתאום ניות. אשתו הייתה הרעה, קרובה ללדת, הרב שלו יום אחד אמר שיעור באמונה, אמר לו, מה? אתה לוקח כדורים? אין לך אמונה? מה, בורא עולם לא מרפא כל מחלה? בקיצור, דפק לו במוח, הילד החליט לא לוקח כדורים. ולא אמר לאף אחד. והוא לא ידע שהכדורים האלה צריך לדעת איך להתפטר מהם. צריך, מה? צריך ליווי של רופא, צריך בדיקות דם, חבר'ה. אולי אסור להתפטר מהם. אתם יודעים מה קרה? אחרי 3 חודשים, הוא עשה התקף פסיכוטי. הבחור נמצא בשלוותה, סגור, קשור. למיטה, וחוטף זריקות כל היום, כי הוא בטירוף.
אז באו אליי הורים שלו, אמרו לי, כבוד הרב, תעזור. אמרתי, הם תלכו לרב החכם שאמר לו להפסיק את הכדורים. שהוא יעזור. זה חוכמה לעשות דבר כזה? אתה מתעסק בנשמות, כמו שאומר הרב טאובר. מה זה? ואם אתה לא יודע סימנים שנשמות שלוקחים כדורים, מותר לך להפסיק כדורים של בן אדם? אני תמיד אומר לאנשים, אתה רוצה צד מומחה? תלך לרופא פלוני אלמוני מומחה בזה, הרופא ההוא מומחה במשהו אחר. תתייעץ עם מי? עם מומחה. למה? כי אנחנו לא יודעים הכל. יש ריבוי טכנולוגיה, יש ריבוי חוכמות, יש ריבוי תרופות, יש ריבוי... הכל בריבוי היום. אז מה, אחד יכול להגיד, אני גוגל? וזה, מה זה עושה? אתם יודעים מה הבעיה? שזה מרחיק את עם ישראל ממה שאמר דוד המלך, קרבת אלוקים לי טוב. קרבת מלשון קורבן. אלוקים. מה אתה מקריב על המזבח? אתה מקריב קורבן. אתה מקריב משהו למה? כתוב, ונשלמה פרים שפתנו, שאנחנו רוצים להתקרב אליו. אבל מי? באלוקים. אלוקים הטבע. אתה לא יכול להתקרב אל הקדוש ברוך הוא בלי הטבע. אומר הרמב״ם הקדוש, ביד החזקה בהלכות תלמוד תורה, אני חושב, או לא, בהלכות מדע, בהתחלה הוא כותב שמה, ומתוך שאדם מתבונן ורואה נפלאותיו של הקדוש ברוך הוא, שאין להם שיעור ואין להם גבול, מיד הוא מתהווה, הוא מתחשק, למה? לקרבת השם. אבל אם אתה לא מרשה לבן אדם לראות מראות אלוקים, אם אתה לא מרשה לו לחוות חוויית חיים, אז איך קרבת אלוקים לטוב בדיוק? למה שהוא לא יכעס? למה? היה עכשיו אצלי בחור שמשלח לו רפואה שלמה. שנים בטיפולים. בן 18, מגיל 12, טיפולים, פסיכולוגים, פסיכיאטרים, מה לא עשו לבחור הזה? חוץ מדבר אחד לא עשו. לא הקשיבו לו. למה? כי בן אדם זה פלסטיק. בוא ניתן לו קצת צבע כחול, בוא נצבע אותו באדום, בוא נשים לו נוצה, בוא נגדל לו זנב. פלסטיק. הבחור מסכן הגיע להתמוטטות עצבים חמורה. שלחו אותו אליי. אמרתי להם, שלוש פעמים גורים את הסיפור. אמרו לי, הרב, שנים של טיפולים ועניינים, אתה תגמור את זה ככה? אמרתי להם, מתי הקשבתם לו, לבחור עצמו? בקיצור, ישבתי איתו, הקשבתי לו, בעיה כמו כל הבחורים, יש לו בעיה טבעית, מה הבעיה? אומר לי, מה? לכולם יש את הבעיה שלי? אמרתי לו, לא, נשמה, אתה איזה עציץ שנפל עלינו פתאום מכוכב מאדים, ולא יודעים מה לעשות איתך, אתה חומר בלתי מזוהה. אמרתי לו, מה, למה אתה חושב שאתה מיוחד? הוא אומר, לא, אני בודד, שם אותו באיזה חדר בבית, שלא יראה אנשים, כי הוא מדבר שטויות, אנס בפוטנציאל קראו לו, אל תשאלו. אמרתי, תגיד לו, הכל בסדר? רק מה, ההורים שלו התייחסו לבחור בן 18, בן יחיד, כמו אל תינוק בן 3, אותו דבר, בגיל... כמו שמתייחסים בגיל 3, כך התייחסו עליו בגיל 18. איך הבן אדם לא יצא? מסכן, קפסולה. בקיצור, פתחנו את הקפסולה, רבנו. מה יצא? אמרתי להם, אתם שמתם אותו, אתם יודעים, פרפר, אחרי שהוא נהיה תולעת, מה הוא נהיה? גולם. עכשיו גולם, אתה מסתכל, זה כמו אבן, זרוק אותו, תעשה לו, לא מעניין אותו כלום. אבל מה יוצא מגולם? פרפר, יפה. אמרתי להם, הלו, מתי הפרפר יפרוס כנפיים ויהיה שמח? אז אמרתי לו, מה אתם רוצים? מה אתה רוצה? שאלתי אותו. אמר לי, אני רוצה לעזוב את הבית לחודש. הוא חולם לא להיות בתוך הלחץ הזה. אמרתי לאבא שלו, אמרת, אתה רוצה שהבן שלך יהיה בסדר? כן. אתה רוצה שיעזור לך הכי זול בעולם? כן. שחרר אותו. אומר לי, אתה משוגע?
הוא לא יודע לקנות לחמניה. אמרתי לו, לא, אתה משוגע שהבן שלך בן 18 לא יודע לקנות לחמניה. אני אומר לך שתוך 5 דקות הוא ילמד לקנות לחמניה ואפילו פחית קולה ממכשיר. מה זה? זה אותו דבר. הפרידו את חוכמת הנפש מחוכמת הגוף. היום אתה הולך לרופא, הרופא מרפא לך רק את הבדיקת דם. הוא, מה הוא רואה במכשיר, זה מה הוא מרפא. הוא שכח שהמכשיר זה תכנות אנושי. יש שם בן אדם מאחורי ה... MRI, CT וקומפני. יש בן אדם שם. מה הבן אדם חי? מה הבן אדם חווה? עם מי הוא גר? באיזה קומה? מה הוא אוכל? מה הוא נושם? במה הוא עובד? דבר עם הבן אדם. ופתאום כשאתה מדבר עם האנוש, אז הבן אדם בכללותו, שזה הרכב של מה? של מומחה ותורה, שזה גוף ונשמה, שזה חומר ואנטי חומר, כשאתה מחבר אותם, אז אתה מקבל תוצאה טובה. אז אתה מקבל בן אדם שמסוגל להגיד, אני שמח, טוב לי. למה טוב לי? כי הגוף שלי והנשמה שלי נעים באותו תדר. כיף לי לקום בבוקר. אתם יודעים כמה אנשים בעולם המודרני שלנו, שהוא מלא בכל טוב, אבל לא, לא היה מה, אתם יודעים? אם יפסיקו העצים לתת פירות, הימים לתת דגים, השדות לתת בהמות, והאדמה לתת ירקות, אני חושב שיש במאגרי מזון אוכל בטח ל-50 שנה לכל העולם. אבל הרב זה לא מתקלקל, נגיד. הם שמרים את זה, אל תדאג להם. כמו שיוסף, כמו שיוסף שימר את החיטה 7 שנים, הם יודעים לשמר, אל תדאג להם. איך אתה אוכל תפוח בקיץ? ובחורף? ובסתיו? נגיד שנה. ובאוויר? נדבר כמה שנים קדימה, כאילו. הם יודעים לשמר, הם יודעים לעשות הכל. אבל מה הבעיה בזה, אתה יודע? הבעיה בזה שהבן אדם אוכל קמח, הוא אוכל ריק, הוא אוכל מולקולה, יש ספר שנקרא מולקולה ריקה. אתה אוכל אי, מלא תוספי מזון, טעמים, כל מיני סיפורים, בסוף אתה לא אוכל כלום. השואלים שאלה, מה יש? מה לא טוב לנו? יש לנו הכל. אתם יודעים כמה בגדים יש בסין עכשיו? בזה הרגע, די, יצאו ממפעל הייצור? עכשיו, כרגע, כמה בגדים יכולים להלביש את כל אוכלוסיית כדור הארץ? אז מה חסר לנו? אחר כך אני אצא כזה. אז מה חסר לנו? כל פעם פורטים שזה ייגמר, נוסעים. נותנים לך בגדים שיירסו, למה? שתקנה חדש. פעם בן אדם היו עושים לו חליפה, קוראים לזה חליפה ליתום. בגיל 13 חליפה, עד סוף החיים שלו, אותה חליפה. מכנסיים, היה לו לשבת וליום חור, זה מה שהיה. היו עושים חור בנעל מקדימה כשהיה גודל. גודל קצת, לא נורא, שמים טלאי. היום אתה הולך עם נעליים, כמה חודשים, לזבל. זה... לעשות נעליים עם חור קדימה. רבנו, תדע לך שהעולם בנוי באופן שכל מה שאתה משתמש מתקלה. אבל אז הבן אדם... אבל אז הבן אדם, מה מרגיש? שגם הוא חומר, וגם הוא מתקלה, וכבר אין לו ערך עצמי. למה? כי בכדי שיהיה לאדם ערך עצמי, אתה חייב לתאם בין החומר לבין הרוח. וכשאתה מתאם ביניהם, אז האדם הכי מאושר שיש בעולם. וממה הוא מאושר, אתם יודעים? בן אדם רואה שקיעה, יכול להסתכל ככה. אמור, תראו בחתונות, עכשיו זו תקופה של חתונות, איפה מצטלמים? שקיעה. תמונה, מה אתה, לך לפוטושופ, תעשה שקיעה, מה אתה, בשביל זה צריך ללכת לים? לא, לא, לא. צבע, אתה לא מקבל כזה בפוטושופ. למה?
תעשה הטק, הדק, תמשוך את הצבע מכאן לכאן, יש כזה מכחול טפטפת כזאת, אתה דוגה מכאן, שם לכאן, זה לא, תעשה קשת בענן בפוטושופ. איך אומרים? מתאמץ. אבל זה נישט, בדיוק. אבל כשאתה מביא תמונה של קשת מעל האוקיינוס, ושתי עננים מסתירים אותה כזה אחורה קדימה, בום, בן אדם מקבל דפיקה בלב. מה קרה? תעשה בפוטושופ. לא, אני רוצה טבעי. עכשיו זכינו בעזרת השם, בורא עולם ייתן לנו בעזרת השם סייעתא דשמיא. התחלנו להפיק, אנחנו גרים פה בהר, אתם לא יודעים מה קורה לצמחי מרפא. מוריחיים זה צהל, הרב שלי. היה כל הזמן אומר לי, ביער קדושים יש צמחי מרפא, לך תקטוף. וביער השתעול אין כל כך הרבה, זה היה אחד ממול. מה ההבדל ביניהם? היער הזה, הוא נמצא דרום מערב. ויער השתעול מוסתר מהיער הזה במזרח, ואחר כך דרום מערב כבר אין לו. אז כאן גודלים צמחים שלא גודלים שם. למה? שתי ערים מצידי כביש, מה הבעיה? שמנו פה צמחים, בלי עין הרע. אתה שם כזה קטן, אחרי חודש, בום, נהיה לך כזה כזה. עוד לא קרה לי דבר כזה. אמרתי, נעשה מיצוי. נעביר הלאה לאנשים את האנרגיית חיים הזאת. זה דבר טבעי, זה דבר אורגני. זה דבר שהגוף אוהב אותו. למה? כי זה שילוב בין מדע לבין תורה. בין רפואה, כתוב רפוא ירפא, והזוהר הקדוש אומר, מה זה רפואה? שיהיה פנים בפנים, שיהיה אדם מרגיש קרבת אלוקים. זה הרפואה של הבן אדם. ואנחנו רואים היום ברוך השם בעולם כמה מחלות סופניות, כל אחד, ההוא סופני, וזה סופני, וזה סופני. והיום כבר במחלקות האונקולוגיות אומרים לך, תקשיב, חוץ מהטיפולים שאתה מקבל פה, לך לאיזה רופא טבעוני, לך תעשה קצת שיאצו, לך תדבר עם איזה מישהו. הם מבינים שהחומר הרעי ששמים לך בגוף, הוא לא יכול להרוג מחלה. למה? כי המחלה זה דבר חי, זה דבר נושם. ואם זה חי ונושם, זה שילוב בין חומר לרוח. ואם חז"ל בעניין הבכורות, בכורות זה פעם היה, היום אין לנו כהנים, אז אנחנו לא כל כך מרגישים את זה, אבל פעם בכור, מה זה, מי היה נוגע בבכור? מי היה מתקרב לבכור? מה אומרים לך? נפל הבור, שלח בית דין, מה הבעיה? נפל בכור לבור, שלח בית דין. לא. שלח מומחה, תראה מה קרה לו, האם יש לו מום, האם זה לא מום, האם לעלות אותו מן הבור או לשחוט אותו בתוך הבור? שאלה, המון שאלות. ואתה רואה שזה שאלות, אם אתה שוחט דבר אסור, איך אתה שוחט אותו? אז למה לא קראו לבית דין ריבונו של עולם? מה רוצה התורה ללמד אותנו? התורה רוצה ללמד אותנו, כמו שאומר רבנו הארי בעץ חיים שער הנון סוף פרק י'. הוא אומר, מי שלא מבין בתכונה ובטבע לא יכול להתקרב אל תורת הנפש. תקשיבו טוב, היה בעולם יהודי קדוש וטהור, קראו לו הרבי מחב"ד. הבן אדם הזה, אנשים אוהבים את הסיפורי מופתים שלו. אבל, לא, עכשיו, הרבי מחב"ד האחרון. אבל את החוכמה שלו, אתם יודעים כמה ספרים הבן אדם כתב? אין בדורנו חכם שכתב כל כך הרבה ספרות. וכשאתה קורא את הספרות שלו, מה אתה רואה? איך הוא שוזר, איך הוא מחבר. את מה? את המציאות הגשמית למציאות האלוקית. ולכן חסידות חב"ד זו החסידות הגדולה ביותר בעולם, 20 שנה אחרי פטירתו עדיין. למה? זה רק הולך וגדל וגדל וגדל. כי מגיעים אנשים לתורה, ופתאום התורה עושה שכל.
בן אדם מחפש, מחפש, כל הזמן אומרים לו, זה אסור, זה לא, זה לא, זה לא, הוא אומר, למה? אתה שואל שאלות? לך מפה. טוב, לאן נלך? בסוף הוא מגיע לרבי, הרבי אומר לו, מה, הכל מותר, בוא, בוא. זה בסדר, וזה מותר. אנשים, הוא התיר דברים שאנשים לא יוכלו להבין, לא היה להם שכל. אחרי 20 שנה ראו מה קרה לבן אדם, אמרו, או, הרבי אמר לו פעם ככה וככה, או, 20 שנה אחר כך. מה זה? זה בן אדם שמבין במה? בתכונות האדם. הוא מבין שאי אפשר לעקור בן אדם פתאום מהמציאות שלו. אז הוא היה מתיר כל מיני דברים מזויים. אחרי 20 שנה ראו את הבן אדם איזה צדיק. אמרו, או, אם הוא לא היה מתיר לו להישאר באוניברסיטה לגמור את התואר, איך היום הוא היה נהיה צדיק? זו יותר נכון, התורה שקיבלנו ממשה. משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, יהושע לזקנים. מי אלה היו הזקנים? חכמים, שמילא אותם הקדוש ברוך הוא רוח חוכמה. מי שעסק פעם במוזיקה, ביצירה, בהמצאות, בכתיבה יוצרת וכו', יודע מה זה שפתאום יש לך השראה. טאק! או שאנשים במבחן, בלאק אאוט. בלאק, מה זה בלאק? למה, מה אנחנו פה בלאק ווייט? מה אנחנו משחקים בשחמט? לא יודע, נעלם לי. ופתאום בא לי התשובה. מה פתאום הזה, מה זה? אנחנו רוקדים ריקודי עם, מה זה? זה צריך ללמד את עם ישראל. כן, אתה צודק. אם אתה תהיה מחובר, יבוא לך הקליק. לא תהיה מחובר, בין אם אתה יהודי שומר תורה ומצוות לא מחובר לחומר, בין אם אתה איש חומר לא מחובר לתורה ומצוות, תרגיש בדידות. תרגיש חסר לך איזה אלמנט. חסר לך איזה חלק משלים במכונה, בכדי שהמכונה הזאת היא כמו כתב. בכל דבר שזז צריך אש. הכוח החשמלי זה אש. גם הסיבוב של טורבינה מהאוויר או ממים זה אש. ברוטו יש אש, ניצוצות. הכל זה אש. אש זה לא דבר. תדליק נר, תגיד לו תהיה גובה 2 סנטימטר, אתה יכול? אחרי שהוא 2 סנטימטר תגיד לו תהיה 4. איך אני אהיה 4? טוב, נר לא טוב, תחבא אותו. מה עשה הנר? מה עשה הנר? זכינו, ברוך השם. אי רצון, בקרוב נעלה לציון של הצדיק. אולי באמת, יום חמישי הבא, ערב ראש חודש, נעלה הציון של הצדיק. ראינו, צילמנו אלפי תמונות. אלפי תמונות. עכשיו הילדים שלי יראו לי סרטון כזה שהם הסחיתו במצלמה הפשוטה, ל"ג בעומר. היה שם אור סגול עד לב השמיים. צילמו במצלמה כזאת פשוטה. אני אומר להם, מה זה? אמרו לי, אבא, לא, זה היה בל"ג בעומר, עזוב, זה היה חדש מאז. מה זה? טוב, יאללה, בוא נעשה עוד פעם מדורה ונביא מנורה, קו ישר אור עד לב השמיים. יכולים לעשות את זה? לא יכולים לעשות את זה. למה? אם עשיתי את זה פעם אחת, אני יכול לעשות את זה עוד פעם. אתה לא יכול לעשות את זה. יש חלק שלא בידיים שלך. אם אתה לא נותן לחלק הזה את הביטוי, כמו שאתה נותן לעצמך, אז אתה לא שלם. אבל אם אתה מחבר את שתי החלקים, אז אתה בשלמות, אתה בהרמוניה, אתה שמח. אתה עוזב את המושג הזה שנקרא איסורי מצפון. המצאה שהמציאו אותה, אנחנו לא יודעים מי, אבל עוד לא מצאנו את הנאשם דרך אגב. אם יש לכם ידיעה על הנעדר הזה, מי המציא את איסורי המצפון, אנחנו נשמח לקבל הודעה במייל. מה זה הדבר הזה? איסורי מצפון. אני סובל על יום, היום על מה שקרה לי לפני שנה. נו, אבל זה קרה לפני שנה, למה אתה סובל היום? אבל כשבן אדם לומד תורת הנפש, אז הוא יודע מה שעשית לפני שנה, זה לא מה שאתה תעשה היום. למה? כל יום
בן אדם משתדרג כל יום, בן אדם מתעלה כל יום, בן אדם פורח כל יום, בן אדם חווה כל יום, עובר על מישהו משהו. לא כל העיתים שוות. וכשאנחנו מכבדים את זה שיש עת כזאת ועת כזאת, אנחנו מכבדים את זה שאנחנו צריכים לעמול על מה? על חיבור החוכמות. אז ברוך השם יש תורה ויש מדע, והתורה והמדע חד הם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. הוא היה אומר לי, בבית שלי יש מלאכים, לא רוצה לצאת מהבית.